חברים, אנחנו צריכים לעשות סרטון תדמית לפורטל. יש לכם רעיונות? אפשר גיבורי על. כן, בואו נעשה על גיבורי על. גיבורי על. לא, ליאורי ביקשה שאני אתן את זה, תן להם, אז תבחרו משהו אחר. אתם חושבים על מה שאני חושב? אני חושב שאני חושב על מה שאתה חושב. אני חושב שהחשיבה על המחשבה גורמת לי לטעות. רעיון מצוין. בואנה, המוח שלך יותר טוב שאתה עם החומר הזה. כן, דם חסכן זה מטורף. אנחנו מדברים פה. מה שאנחנו צריכים לעשות זה להציג את העשייה הענפה בפורטל למשל. בני, אתה טיפש, אבל אני אוהב במבה. יאללה חבר'ה, בואו נעשה חושך ונתחיל בסרט. בתור משתמשת של הפורטל, איך את מסכמת את ההתנהלות שלך איתו? תשמע, לא אשקר לכם, כאילו, על הפנים. מה דעתך על ענף פורטל משען? אני חושב שמדובר בחבורה מגובשת באופן יוצא דופן. סתם, אני עצבנית. למה? בגלל פורטל? סתם, מקפיץ אותי, השמירה... אני חושבת שבלשם הנושא של השמירות הוא מנוהל ממש טוב, וסך הכל לאורך השנים התוכניתנים עושים פחות ופחות שמירות. מי שאוהב את האתגרים שיש שם, מצוין. יש לך משהו ספציפי שאת אוהבת בו? העיצוב שלו, וואו. פשוט מזעזע. טוב, זה לא בדיוק מה שרצינו לשמוע. אולי כדאי שנצלם סרט חדש? אבל לא נשאר לנו מספיק זמן. אז בואו פשוט נשתמש במה שיש. ענף פורטל משען, הפקות ענק מציג, חג פורים שמח לכל מחלקת לשם. הדבר האחרון שאני רוצה שיצא מזה שם, שמישהו מהענפים שם ייפגע. אני חושב שהענפים בלשם בוודאי נופלים מענף פורטל משען. אני חושב שזה בהחלט ענף מצוין. מה דעתך על ענף מעלות? הזדמנות מצוינת לעשות שטויות. כל הענפים בלשם חוץ עם פורטל משען. אני אומר לך אפשר לשלוח את כולם לגולני. פורטל, העיצוב שלו, וואו. הצבעים, המקשים. פורטל הוא מנוהל ממש טוב. בענף שלי התוכניתנים עושים פחות ופחות. פורטל? אני אוהבת אותם. פורטל משען. למה לגמרי? ענף פורטל משען, הכי טובים בעולם. תקשיבו, גם ככה הסרט יצא גרוע. אולי ניקח את השיר הזה ונעשה עליו ריקוד? מה, אנחנו ילדות קטנות עם קוקיות? מה, אנחנו בחוג ג'אז?